דעתי משנה במשהו, אבל אני באופן אישי מת על החדש של סטטיק ובן-אל תבורי. אבל אתם כבר רואים את הביקורות. תחילת הסוף, קרא לזה המבקר בוואלה היום של סטטיק ובן-אל. מה קורה, חברים? קודם כל. שציגו את עצמם, ספרו לנו מי אתם. אני רון ישר. זה בן-אל תבורי, מי שלא מכיר, וזה סטטיק. רון, ומה הגובה שלך בדיוק? אני 2.4, רק היום, 2.2 ליום בכף רגל. שמע ישראל. רגע, סטטיק זה שם אחד כמו מדונה? סטטיק, אתה הצטלמת אצלי. נכון. אז רגע, מה אתם שרים היום? דובי גל, זה סוג של פרודיה שעשינו. כי אם בניתם... לא, אתה דובר את השפה, נכון? איזה שפה? עברית. כן, למה אתה לא מדבר? אני בן אדם כזה שקט. אני שקט, אני בן אדם צנום, מופנם. הוא מופנם לגמרי. כן, כן, לגמרי. אז יש מיקרופון לשירוץ. מה הקשר ביניכם? כל אחד עם קו מוזיקלי, ביונסה והשתיים האחר. הוא, אני עובד איתו סטטיק, אני עובד איתו כבר 4 או 5 שנים. גילינו אותו בתור ילד פלא, ומאז... איזה גילים? אם את שואלת אותי... אתה אמרגן? אם את שואלת... לא, אני ב-69 המפיק שעשינו איתו את כל השירים וכל הדברים האלה, בזמנו הוא הכיר לי את הבחורצ'יק הזה. אני אומר לכם פה בשידור, תזכרו מה אמרתי לכם את זה, 3 שנים הוא מוביל פה את הסצנה שלי. נו, דווקא צדקת. יאללה, אבל נהייתי יותר יפה מאז. ובטח שצדקתי, אמרתי תוך 3 שנים הוא שולט בתעשייה, ומי ששם לב ברעיון הזה ספציפית יודע שאני הפניתי את כולם למעשה לסטטי כבר מאז, הוא אז אמר ליווי שלי באותה תקופה. אתה גידלת את הילד, אתה הצגת אותו בשידור. אני גידלתי את הילד, ועד היום אני אומר שהוא הכי מוכשר. אתה אמרת שהוא הכי מוכשר בתעשייה, אבל השיר... גם עכשיו אני אומר את זה. אבל השיר החדש שלו, אתה קטשת ביממה האחרונה, בקטישה רב תכניתית. תגיד לי אם אתה רואה את זה ולא יורד לך איי-קיו שאתה רואה שיר כזה. נו, בחיית רבק, מה נשארו להם שאריות מהתלבושות מהפסטיגל? איזה מבוא, בוא נעשה קליפ. נו, בחיית רבק, מה זה הדבר המביך הזה? קודם כל אומרים טודו בם, זה דבר ראשון, או בפורטוגל, טודו בם. כל הכבוד, לא הבנתי מה הולך שם, זה ניסיון. גנבו את כל הסצנת פתיחה מספייס ג'ם בתחילת הקליפ עם החללית שעוברת ממקום למקום, זו אחד לאחד גם אותה אנימציה. כפי שאתה שם לב, אני לא בא לפה לקדם את המוזיקה שלי, ואף פעם אני לא בא, אני לא צריך את התקשורת בשביל המוזיקה שלי. אבל בסופו של דבר, שאתה קונה את כל שטחי הפרסום וקונה צפיות וקונה את הלייקים האלה ואת הזה, כן, אמנם זה עובד על התקשורת, כי תראה, אתם רק מתעסקים בזה, וכן, אמנם זה עובד על ילדים מפגרים בני 12 שיושבים בבית, תראה, אני מעריץ את סטטיק ובני, זה מדהים, זה מדהים. אני אוהב שאתה מפרגן לסטטיק, מתי הוא יביא לידי ביטוי את הכישרון שלו כמו שאתה רואה אותו? תראה, להגיד לך את האמת, אני לא אשקר לך, זה בן אדם שלא ללוויה של אבא שלי בא, ולא לשבעה של אבא שלי בא, שלח לי הודעה מביכה בפייסבוק חודש אחרי, וואי אחי, שמעתי רק עכשיו בראז' כמו שהיינו מדברים, ורושם לי, וואי אחי, אם אתה צריך משהו בפייסבוק, בן אדם שישן איתי במיטה ואכל איתי מאותה צלחת לאותו סיר שאנחנו נלחמנו בשביל שהמוזיקה הזאת תהיה מושמעת. אמרתי בתוכנית הקודמת שהתראיינתי, אנחנו משפחה ואתה צחקת על זה. אבל בסופו של דבר הוא איבד את המקום שלו כבר ממזמן אצלי, וזה לא מעניין אותי מתי הוא ירים טלפון ויגיד לי בוא, זה אני לא אעשה איתו כלום. הדבר הפשוט שכולכם צריכים להבין, אם אני לא בא ולוקח את הילד הזה ומצוות אליו את הטמבל השני, הטרמפיסט נולד הזה. כן, לא, עזוב טמבל, בוא. טמבל, סלח לי, לא מעניין אותי, הוצאת דיבה, ואורון, שלח את עורכי דין שלך רק בשביל להוכיח עד כמה אני צודק, יא פחדן, זה הכל, אתה בן אדם פחדן. ב-30 לשביעי, ואני מבטיח לך, יוצא שיר מאוד פשוט, שנקרא משפט משיר. השיר הזה הולך להכניס את כל התקשורת ואת כל הזמרים בתקשורת, עמוק עמוק מתחת לאדמה, ואני לא אומר לך סתם, כל המדינה הולכת לדבר באותו יום. מילה טובה על סטטיק ובן אל לסיום. מילה טובה, לירז רוסו, אתה הרבה יותר מוכשר ממה שאתה מציג לעולם עם הפסטיבל ג'ייפה שאתה מוציא בשנים האחרונות. אוקיי. אנשים שהם ראפרים בישראל, תפסיקו לפחד מהמילה להיות ראפר, כי אתם רק עושים צחוק מאיתנו, ולכו תעשו פרסומות לברד או קפו ענבים כמו סבלימינל בשביל להוכיח שאתם ראפרים. ראפר אמיתי אומר מה הוא חושב, לא חושב על מה הוא אומר. רון נשר, תודה רבה לך. קפו ענבים? אוקיי. סטטיק ובן-אל בחרו שלא... אנחנו נגיב בשמם שכל מיני רמיזות על קניות, לייקים וכאלה, אין להם שום עדויות ממוסמכות. להפך, יש עדויות ממוסמכות שאנשים באמת חולים עליהם. אנחנו יוצאים להפסקה קצת.